בקובץ הזה PLN לתרגול, יש בו שתי קומות. אני מקווה שהורדתם. למי שלא, תורידו עכשיו את כל מה שאני אומר. קבצי XML זה ממירים לאוטוקאד, שבעיקרון יש לכם אותם, למי שחסר שיוריד. ספריות לטמפלט. אם אין אצלכם ספריות שלנו של הטמפלט המלא, אז יש לכם זיפ במייל שהוא רק הבלוקים של רישוי זמין, אז רק לחלץ אותו אחרי שמורידים. וסביבת עבודה לסידור הסרגלים, כדי שהמסך ייראה כמו שהוא נראה אצלי, עם המקומות המיועדים לפייבוריטים של רישוי זמין, מה שמסדר את כל התהליך עבודה בצורה הרבה יותר קלה וברורה, עם פחות טעויות. וקובץ טמפלט שהוא הכנה למי שעוסק פה ברישוי בירושלים. הקובץ הסופי יצא לארקיקד 27 בחודשים הקרובים, כשהיא תצא, אבל אנחנו נבדוק פה גם את הנושא הזה של ירושלים. אני מניח שמתישהו יהיה למישהו תמיד איזה משהו באזור, אז כדאי להישאר גם לפרק הזה. בכל מקרה, העקרונות שיש שם, הם עקרונות לכל צורת העבודה בחישובי שטחים. בסך הכל אין הרבה שוני, יש רק שוני בבלוקים, בשכבות, אבל זה אותו עיקרון. אוקיי, אז יש פה, אם יש מישהו שחסר לו משהו, או שהוא עדיין לא הספיק להתארגן, בבקשה תרשמו את זה בצ'אט, ונשלח לכם במקביל את מה שצריך. למי שקיבל את המייל שלנו מהבוקר ואין לו גישה, אז שיבקש שם request של access, ומיד ניתן את האישור ותוכלו להמשיך איתנו. טוב, אני רוצה להתחיל אז, כמו שרשום בסידור עבודה של הפרקים היום, אחרי התקנה של הקבצים וההורדה שלהם, שיהיה לכם את המסד הנכון, אני רוצה שנשים אותם במקום הנכון. אז אני אעשה פה כמה תזכורות לאיך ממקמים קבצים, כדי להרכיב את הסביבת העבודה שאנחנו צריכים בשביל הרישוי. אז קודם כל הקובץ עצמו הוא קובץ עבודה רגיל של ארקיקד, אין בו משהו מיוחד. מה שכן צריך לשים לב זה קודם כל שיהיו לנו את הבלוקים, ובלוקים הם פרטי ספרייה שהגיעו מאוטוקד במקור, מרישוי זמין, מנהל תכנון, ואנחנו אמרנו אותם לארקיקד והם עובדים מצוין. פשוט צריך לדעת לשים אותם במקום ולא לעשות בהם שינויים, כי מצאתי מצבים שבהם אנשים שינו את השם של הבלוק ואז הרובוט דוחה את הבלוק. אז בואו נלך רגע ל-File, Libraries and Objects, ונראה מה קורה בספרייה אצלי פה. אתם רואים שבטמפלט נכון ונקי לעבודה, ה-Embedded Library בדרך כלל צריך להיות ריק, אלא אם כן יש שם דברים מאוד ספציפיים לקובץ, לפרויקט הספציפי. הספריות אמורות להיות מקושרות פה, על איזשהו נתיב שנמצא במחשב. במקרה אצלי זה על D, ולמי שחסר הנושא הזה של ספריות עם בלוקים לרישוי זמין, אני מבקש שתעשו כרגע הוספה של הקובץ ששלחנו, שהוא רק של רישוי זמין, ועושים את זה ככה, פשוט לוחצים על Add, ואתם הולכים לתיקייה שבה הורדתם את הספרייה ששלחנו היום. זאת ספרייה שנקראת בלוקים לרישוי זמין. והספרייה הזאת, לא צריך לפתוח אותה, היא בעצם תיקייה צהובה של Windows או של Mac, ולהצביע עליו וללחוץ על Choose. אני לא אעשה את זה כי היא כבר מופיעה אצלי. ברגע שתעשו את ה-Choose, הספרייה תופיע פה ברשימה של הספריות המקושרות לקובץ. ומומלץ אחרי זה ללחוץ על Reload and Apply, וזה בעצם מנקה את הדוח הזה שמופיע לפעמים למטה כשיש לנו כפילויות או דברים חסרים. אתם רואים שפה זה המצב התקין, All library parts were loaded successfully. ואוקיי. אז ככה שלגבי ספריות, חשוב. עכשיו לגבי ממירים לאוטוקאד. עשינו את זה גם בסדנה של ה-DWG ואני מראה את זה שוב פה.
אנחנו יכולים מתוך הקובץ עצמו להגיע למקום שנקרא Interoperability, DXF, DWG, Translation Setup, ואתם קיבלתם קבצי XML, 3, אני גם אסביר מה זה השלישי, ואתם מגיעים למקום הזה שאתם מכירים אולי כשאתם עושים שמירה ובוחרים את הממיר, ופה פשוט, אם עדיין לא התקנתם את זה במקום, תלכו לבראוז, והנתיב הנכון, אני אעלה פה למעלה, כדי שתראו לאיפה מגיעים, נמצא לכם במחשב, אם נלך לפה, this PC בדרך כלל C, users, וזה תעשו בכל מחשב, גם אם יש לכם שרת, אתם צריכים לעשות את זה בעמדת קצה, במחשב של היוזר. אוקיי? יוזר, או השם שלכם, בדרך כלל יופיע שם. ושם תמצאו תיקייה שנקראת גרפיסופט, אני מדגיש זה ביוזר, זה לא בפרוגרם פיילס, במקום שהוא מותקן את התוכנה. יהיה לה העדפות משתמש פרטיות. אז גרפיסופט פה, ופה אתם תמצאו את ה-DXF DWG Translators של הגרסה שאיתה אתם עובדים, במקרה הזה 26, קרוב 27, ופה אתם יכולים לראות את הממירים. אז בעצם אם אתם תיקחו מההורדה שלכם, מכל תיקייה שבה שמרתם, את הטרנסלייטור ששלחנו, תעשו פה copy-paste, הוא יופיע לכם במקום, וכך כל פעם שתפתחו קובץ ארקיקד, תמצאו את הממיר במקום הנכון. אוקיי, הממירים, זה אלה שרשומים פה, אצלי יש עוד כמה בגלל הפיתוחים, אבל זה השלושה האחרונים פה, שמירת פוליגונים, שמירת רקע, ויש לנו גם שמירת רקע עם תוספת קטנה של PW, שאני אסביר עליה בסדנה. אוקיי, אז אלה היו ממירים. מי שעוסק בירושלים קיבל גם קובץ טמפלט שיכול להוריד אותו, ושם דווקא כן הבלוקים נמצאים בתוך הספרייה של ה-Embedded Library, כי זה קובץ הכנה, הוא עדיין לא סופי, אבל אפשר להשתמש בו לגמרי. וברגע שהוא יהפוך להיות טמפלט, אפשר להוציא את הבלוקים מתוך הספרייה לספרייה הכללית במחשב, ואז הם יהיו זמינים לכל הפרויקטים האחרים. אוקיי, זה היה לגבי הממירים. בעצם סביבת העבודה מאוד חשוב לי גם, נכון שכל אחד אוהב את הסידור סרגלים שלו, אבל בסדנה הזאת אני מבקש שתנסו להתרגל רגע לסביבת העבודה שאני עובד איתה פה, כי היא פשוט מאוד מתאימה למשימה שיש לנו. אז טעינה של סביבת עבודה זה קצת לא מוכר להרבה אנשים, אז אני אחזור על זה שוב. אני בעצם הולך ל-Options, Work Environment, ושוב Work Environment, התפריט הכללי. ופה למעלה גם כן מצביע על Work Environment Profiles, הכי למעלה. ויש לנו פה כפתור שנקרא Import. שלחנו לכם סביבת עבודה לאדריכלות בארקיקד 26. אז בעצם זה Browse, והולכים לאותו מקום שנמצאת התיקייה. עכשיו אני יודע שלפעמים אנשים עושים דאבל קליק על תיקיות, ואז הם פותחים את התיקייה לגורמים, זה מיותר, לא צריך את זה. בעצם פה, אם יש לי איזושהי סביבת עבודה שמגיעה, אתם קיבלתם את זאת, סביבת עבודה לאדריכלות ארקיקד 26, אין צורך לתפוס את התיקיות משנה, פשוט לתפוס את התיקייה הכללית. היא מכילה בתוכה את כל הנושאים שמופיעים פה בצד שמאל, שמחולקים לתיקיות בתוך הסביבת העבודה, אבל זה לא משנה, כי זו סביבת עבודה הוליסטית, אז לתפוס את כולה, אוקיי, והיא תופיע פה, וברגע שהיא פה, אם יש עוד שורה, אולי לקחתם 2, בכל מקרה להצביע על הרצויה, שהיא תהיה בכחול, ואימפורט, אוקיי בעצם, זה לא מספיק, אחרי שעשינו את היבוא, זה לא אומר שאנחנו רוצים לעבוד באותו רגע עם מה שעשינו לא יבוא, אז אנחנו עדיין צריכים ללכת ל-Work Environment,
apply profile, ולקחת את הסביבת עבודה שאנחנו רוצים לאותו רגע. עכשיו, כן, אז זה מרענן לכם את הסרגלים, כמו אצלי. ולמה זה חשוב? כי למשל, אם הייתי עובד עכשיו בסביבת עבודה הסטנדרטית של מי שהתחיל עם התוכנה ועדיין לא ייצב לעצמו סביבת עבודה, נגיד, או משהו אחר משלי, אז הוא עובד עם זה או עם זה, והוא לא יראה את הפייבוריטים בצד שמאל. יהיו גם סרגלים חסרים שקשורים לקואורדינטות למעלה, ויכול להיות שגם זה יהיה קבוי, שזה ה-survey point, איפה שנמצא הפרויקט בצורה גיאוגרפית. אז שוב, אני חוזר לסביבת העבודה שאני מעדיף פה. אוקיי, אנחנו נתמקד היום בכלים שיש בצד שמאל. הסדנה הזאת היא סדנת תרגול חי, ואם כולכם עם הקובץ הפתוח הזה, בואו נתחיל, פשוט נבין קודם כל מה הבניין הזה, ואיך אנחנו עושים לו רישוי. אז בצד ימין, אני קופץ ישר כמובן, בהנחה שכל המקום מתוכנן, והמבנה ברור וכל זה, וכל מה שקשור למחר ותוכניות מוקדמות, עברנו אותו והגענו לשלב ההגשה. מלמעלה למטה, בתיקיות האלה, אני פותח את ההגשה ורישוי זמין. פה אנחנו בעצם מוצאים איזה שהם מבטים שמכינים אותנו לקראת ההגשה, כאשר הקומות האלה, שנקראות תוכנית קומות לגיליון הגשה 1 ל-100, קרקע וא' וגג ומעוטף, נמצאות פה כבר באיזה שהם חוקים גרפיים שאפשר להגיש אותם. עכשיו אני רוצה פה להתעכב רגע על ההגדרה בנושא הזה של הגרפיקה, כי זה עובר אחר כך לרקע. אותו רקע שאתם שולחים ביחד עם הפוליגונים. ויש לנו פה הרי את הסרגל התחתון ששולט בגרפיקה. ואני יודע שאם פתחתם את הקובץ הזה, אז אתם תראו מה שאני רואה, אבל אם אתם תלכו לקובץ אחר שלכם, יכול להיות שתהיה לכם שם תצורה שונה קצת, בגלל שעשיתם משהו בקובץ שאתם עובדים בו, אז אפשר להעתיק את הדברים האלה גם מהקובץ הזה, לנסות לחקות את הפעולה שלו כדי שהדברים יהיו זהים, ואני אסביר בקצרה איך זה עיקרון פשוט, שמבוסס על שילוב של שכבות, עתים, רמת פירוט ואיזה שהם חוקים גרפיים. אז ככה, בעצם, אם אני מתחיל משמאל, כמובן קנה מידה 1 ל-100, זה די ברור, אבל הנושא הזה של הסט שכבות, שימו לכם סט שכבות מסודר, שאתם יודעים שזה מה שיוצא להגשה. יש דברים שאתם לא רוצים להראות וכן רוצים להראות, אז אפשר להסתכל פה מה קבוי ומה לא. בארקיקד 26, לא יודע אם שמתם לב, אבל זה שונה מהגרסאות הקודמות, השכבות הקבועות יורדות למטה, בלי קשר לאות הראשונה שלהם או לניים, אוקיי? ואפשר כמובן למיין גם עם ניים, אבל בברירת מחדל זה נמצא אצלי פה קבוי למטה, ומה שדלוק נמצא למעלה. אוקיי? אפשר לקחת את הסט שכבות הזה בעצם, מתוך הקובץ שלי, ולהשתמש ב-Attribute Manager, שנמצא פה, ב-Options, ולעשות העברה של דברים. אוקיי, Layers, Layer Combination, ויש לכם פה בצד ימין למטה כפתור של Export. אפשר לייצא את השכבות האלה עם ההגדרות של הסט שכבות, להשתמש באימפורט בקובץ אחר. על אותו עיקרון, אנחנו יכולים לעשות את זה גם עם עתים. בסדר, אז הסט עתים שיש פה, ואני חייב להסביר עליו קצת, כי הוא גם מתקשר לנושא של הצבעוניות פה. הסט עתים הזה בעצם מחליף את הצורך בחוקים שונים, שבעצם לוקחים את החומר שאני רואה בסט עתים, באותו רגע שאני עובד בסט עתים הזה, הוא צבוע בצבע מסוים. כלומר, אתם רואים שהבטון פה הוא כחול,
והקירות הם אדומים. עכשיו, לא משנה אם הייתי עובד עכשיו עם חוקים גרפיים, עצם זה שהעט יודע שהוא כרגע שייך לחומר מסוים, זה קורה בגלל שכשאני מגדיר חומר, הסט עטים שיהיה פעיל באותו רגע כשהגרתי את החומר, זה מה שאני יכול לשייך לו, ואם אני אחליף סט עטים, אני יכול לשייך לו משהו אחר. אז אני אראה לכם איך זה עובד, כי זה קיים כבר בשני טמפליטים אחרונים, ואני לא בטוח שכל האנשים משתמשים בזה, וזה מאוד חשוב לדעת שזה קיים, במיוחד שמגיעים לנושא של הפרדה של שכבות בריצוף, בין רצפת בטון ומילוי של ריצוף בחתך ודברים מהסוג הזה, ואתם רוצים שהצבעים יהיו נכונים. אז אני מתעכב על זה שנייה רק כדי שתבינו את העיקרון. כשאתם הולכים ל-Building Materials, פה, בזמן שהסט עטים שפעיל כרגע, שזה הגשה לפי חומרים, אתם תראו את הצבעוניות הזאת. זאת אומרת, בטון יהיה בכחול, כי הוא מכיר עכשיו את הסט עטים שאיתו אני עובד עכשיו. מצד שני, אם אני אעבור לצבעוני ארקיקד 26, מבחינת סט עטים, אתם רואים שהתוכנית משתנה, אני עובר שוב לאותו מקום, וב-Building Materials אני אקבל צבעוניות אחרת לגמרי לחומרים. עכשיו, מאחר זאת אפשרות שקיימת בארקיקד, אז אני יכול לנצל אותה למבטים השונים שאני רוצה לייצר בוויואים. אז בוויו של ההגשה אנחנו עובדים כמובן, אני אעשה דאבל קליק כדי לחזור להגדרות שלו, אנחנו עובדים על הגשה לפי חומרים. במידה והיה פה קיר מבנייה קלה או בנייה ירוקה, הוא היה מופיע בירוק. עכשיו, עובר ימינה, יש לנו את רמת הפירוט, זה די פשוט, אנחנו עובדים על פירוט להגשה, שאומר שלמשל, אני אגע במשהו אחד בתור דוגמה, אבל קחו את זה כעיקרון לטמפלט שלכם. איך על למשל חלונות ודלתות, אנחנו לא רוצים לראות אותם בצורה מאוד מאוד מפורטת בגרמושקה, יותר מדי קווים, אז אני נמצא פה על איזשהו מדיום. אותו דבר עם חלונות, וכך הלאה. אז אתם יכולים לעבור על הסט הזה שנמצא פה ולהבין איך זה עוזר לכם ברמת הפירוט של מה שאתם רוצים לפרט ומה שאתם רוצים פחות לפרט. עכשיו, ימינה זה החוקים הגרפיים, ופה לוחץ על הכפתור הקטן של הסט, ואני רואה מה בעצם החוקים הגרפיים שרציתי לפה, מה הם נותנים לי. אז למשל, עץ בחום, אוקיי? זאת אומרת, באיזשהו פיל כזה של חום. דרך אגב, גם את זה אפשר להגדיר בסט עטים אם רוצים. פה זה היה חוקים גרפיים קיימים מהטמפלטים, העדפנו להשאיר את זה. משהו שהוא קיים, אני לא רוצה נגיד לעבוד עם שכבות של סטטוסים, כלומר חדש, קיים, להריסה וכך הלאה, אז אם אני רוצה לצבוע משהו בצורה קיימת, אז אתם רואים שיש פה איזשהו חוק גרפי שצובע אותו באפור. פשוט תיכנסו לזה ותלמדו בכפתור הזה, איך החוק הזה מופעל. אני ממשיך פה עם קרקע טבעית בקו מרוסק. אוקיי, עוד חוקים שנמצאים פה. אם יש לי משהו שהוא מש, כן, טופוגרפיה, והוא בשכבה של קרקע טבעית, אז בשני התנאים האלה שהתקיימו, הקו שלו יהפוך להיות מרוסק. אני לא אסביר על כל הלוגיקה של חוקים גרפיים, אבל מי שרוצה לחקור את זה, שייכנס לפה ויחליט אם הוא רוצה להשתמש בזה או להוריד מפה איזשהו חוק. ואז פה זה בעצם הפריסט שמופיע בתוכניות הגשה. עכשיו, כל המצבים ללא צביעה, אנחנו בעצם לא צריכים פה כרגע את הדבר הזה. אנחנו לא צריכים את זה בגלל העבודה עם כל המצבים צבעוני, כשאנחנו עובדים עם משהו כזה, זה אומר שהחוק הגרפי הזה שנוצר מההריסה והחדש והקיים, הוא גובר על החוקים הגרפיים הרגילים. יש פה עניין של כוח. עכשיו, יש מצבים שבהם אני לא רוצה לעבוד עם חוקים גרפיים או עם עטים, אז אני יכול להשתמש במצבים צבעוניים, זה יותר מתאים אם אני באמת מתחיל לעשות פרויקט עם הריסה, קיים וחדש, ואני רוצה לראות את השינויים של הצבעוניות בין הדברים. להגשה ספציפית, אני רוצה שתעבדו עם כל המצבים ללא צביעה, כי החוקים הגרפיים והעטים עושים את העבודה, ועוד דבר למשל שהחוק הגרפי של הגשה עושה, הוא מוריד למשל את הפיל הזה של הריצוף של הרצפה, שלפעמים אנחנו רוצים אותו, אבל דווקא פה אנחנו לא רוצים אותו. אז המצב הזה שמור פה, כמו שאמרתי, בוויואים.
ורק תזכורת קטנה, אחרי שאתם מגדירים משהו פה ואתם אוהבים את מה שאתם רואים על המסך, לא לשכוח לעשות את הקליק ימני על המבט ו-redefine with current window settings, כדי שלא נצא מזה סתם, ובעצם מה שהגדרנו לא נשמר במבט, זה שמירה פנימית בתוך הקובץ. אחרי שעשיתם את זה, איזשהו fit window כזה, ותעשו save. אז אני אתן לכם 2 דקות ככה לארגן לעצמכם איזשהו מבט שנראה דומה. אם עשיתם שינויים תוך כדי עכשיו ההדגמה, אתם יכולים פשוט דאבל קליק על המקור, והדברים האלה יחזרו. אני אעשה פה save. עכשיו כן, שאלו פה בצ'אט, רק איך אני מהווה סט של עטים ושכבות מקובץ אחר, אין בעיה, אני חוזר על הפעולה הזאת. באמת, אחת השיטות שאני רוצה שתאמצו זה כשאנחנו מוציאים טמפלט חדש, ואתם נגיד לא רוצים לעבוד בטמפלט שלנו, או התחלתם כבר איזשהו פרויקט, קשה לכם להעביר את הפרויקט לטמפלט, אז פשוט לעשות העברה מצד לצד של תכונות מהטמפלט שלנו. אז רוב הדברים נמצאים באלמנט attributes, ולמטה יש attributes, גרסאות הקודמות זה נקרא attribute manager, זה אותו דבר. אוקיי, אני פה, ופה יש לנו נושאים, כמו שרואים גם עטים. ובעצם כשאני מצביע על פולדר, זה מאוד פשוט, יש פה 2 תצוגות, זה תצוגת פולדרים שמראה לי בתוך הפולדר מה קיים, איזה סטים של עטים, ויש פה בצד ימין גם רשימה ממש מפורטת של כל דבר, וזה מאוד מאוד ארוך ומייגע, אז עדיף לעבוד לפי הנושאים, לפי הפולדרים, ואז אני בעצם מצביע על איזשהו נושא שאני רוצה להשאיל מהטמפלט השני, ויש פה בצד ימין אקספורט. כמובן, אם הייתי לוחץ פה על אימפורט, בקובץ השני שבו אני רוצה להעביר אליו את הדברים, אז אני מקבל פה את הבראוז, ואני מקבל איזושהי תיקייה שהיא browse for file, זה file XML גם כן שמגיע, ובעצם מכניס את התכונות האלה לתוך הקובץ השני, וזהו, אחר כך save, והדברים האלה יישמרו. מה שכן, אני מדגיש, אם בניתם מבנה, למשל החומר פה, הוא לא אותו חומר, כמו שהגדרתי בטמפלט, והבאתם את הדברים מהטמפלט, אבל עדיין לא העברתם את הקיר שיהיה בחומר של הטמפלט, או בשכבה של הטמפלט, אז הדברים לא יעבדו. אתם צריכים רק לשייך דברים. אז העבודה הראשונה היא לעשות את הייצוא יבוא הזה, ואחר כך העבודה השנייה היא להתחיל לבחור את האלמנטים. כמובן אפשר להשתמש בצורה גורפת ב-Find Select, או לא להתחיל אחד-אחד, אבל כן להעביר את הדברים לצורה שבה אנחנו עובדים. אוקיי, אז בואו נתקדם. בעצם יש לנו את קומת הקרקע פה, ואני עובר לקומה א', עוד מעט אני אראה לכם מה זה הזונים האלה שנמצאים אצלכם, הצבעונים. קומה א' פה, נפלא 335, יש לנו עוד איזה חתיכת מבנה ומרפסת. אין לנו מרתף, יש לנו גג. גג הוא פשוט גג. הגרפים שמתחתיו רואים בקו מרוסק אתם רואים את הקיר הזה בקו מרוסק שמופיע של הקומה למטה. על זה אני יכול לענות בהמשך, מי שלא יודע איך לעשות את זה אני אסביר, זה גם כן קשור לחוקים הגרפיים, ועוד כמה הגדרות של הקומה. זה בעצם המבנה, בואו נראה אותו שנייה בתלת ממד, נעשה סיבוב מסביב, רק שנבין מה קורה פה. מה שאתם רואים גם מסביב זה הקווי בניין התלת ממדיים שאנחנו משתמשים בהם, והקווי מגרש התלת ממדיים, כדי שיהיה אפשר לראות אותם בכל מיני מקומות. אני כבר אראה לכם שיש לי פה חריגה, שרואים אותה בצורה מאוד ברורה שעובדים בצורה הזאת, פה של הגג הזה שבולט החוצה. וזה המבנה. בואו נחזור רגע לקומת קרקע. בעצם העבודה פה הנכונה היא קודם כל לסמן זונים.
אנחנו בעצם עובדים בשתי שיטות של הסימון שטחים. אחת יותר מתקדמת, שזה הזונים, שיש להם יותר attribute'ים, מה שנקרא, יותר תכונות שאפשר להכניס אליהם, עם מדידת שטח אוטומטית וכל מיני דברים, לעומת סימון ידני של פוליגונים, שזה בעצם סתם קו דו-ממדי. בשתי השיטות האלה אפשר לעבוד מול רישוי זמין, ושתי השיטות האלה מופיעות בשקף הדרכה שנמצא בטמפלט. למי שלא מכיר את השקפי הדרכה, נמצאים ממש בתחתית של ה-ViewMap. נפתח רגע את השקף הדרכה לרישוי זמין. ושתי השיטות מתוארות פה בפרק הראשון שנקרא פוליגונים. אפשר להציג את השקפים האלה ב-Trace Reference כשעובדים תוך כדי עבודה, ממש בצד של הקומה שאותה הם מאבדים עכשיו, ולראות את השלבים. זה כאילו נראה מרחוק המון טקסט והמון פעולות, אבל אני יכול להבטיח לכם שאם אתם עושים את זה בכל תוכנה אחרת או בכל דרך אחרת, ופעם יצא לכם לרשום על דף כל מה שאתם עושים מההתחלה עד הסוף, אתם תמצאו כנראה לא פחות פעולות שאתם עושים. כל קליק של עכבר בעצם מתואר פה, אז זה נראה ארוך, אבל זה בעצם תהליך די בסיסי. אנחנו מתחילים מהשיטה של הזון, בה אני רוצה יותר להתמקד, מבטי קומה, סימון זון שטחים, מציגים ברקע, בטרייס רפרנס, את הרקע קומות לרישוי זמין. אוקיי, זה יגיע בהמשך, אני אראה איך עושים את זה, ואנחנו מסמנים שטחים. אחר כך אנחנו עושים פוליגונים, ואחרי כל השלב הזה בעצם, מה שרשום פה, אנחנו עוברים לשלב 2. אם אנחנו עובדים ידנית, ומדלגים על הזונים ועובדים עם הפוליליינים, אנחנו עושים סימון פוליליינים, כמו שרשום פה, ואז עוברים לשלב 2. אוקיי, השקף הגשה זמין לכם שם באותו קובץ, שקף הדרכה להגשה. עכשיו אני עובר פה לקומה, במידה ועבדתי בזון, אני מתחיל מאזור שנקרא סימון זון שטחים RZ. פה זה כבר מוכן לכם בקובץ. עכשיו, אני רוצה כמובן לעשות את התרגול של הדברים האלה מחדש, אז אני אתפוס את כל הזונים ואני פשוט אמחק אותם מפה. עשו כמוני, עכשיו זה כבר תרגול. פשוט תלחצו על האייקון של הזון בצד שמאל, תלכו ל-Edit, והסלקט יודע שסלקט all עכשיו זה רק zones, delete. אותו דבר בקומה א'. כפתור זון לחוץ בצד שמאל, Edit, Select all zones, delete. אין לי יותר, בגג ובמרתף אין. חוזר רגע לקרקע. יש לנו כרגע בעצם קומות, הקומות שאנחנו רואים כרגע, תשימו לב למה שקורה פה, זה לבחירתכם, וזה לא בדיוק טריוויאלי. כי זה לא, זה נמצא שמור במבט, אבל צריך לדעת מה קורה פה, כל הזמן להסתכל למטה בסרגל התחתון. 1 ל-100 נשאר. סט שכבות שיותר מתאים לי פה לעבודה, שזה היה יכול להיות בעצם גם כל השכבות גלויות, אבל אז הייתי מקבל את כל הבלגן הזה בעיניים. כשאני רוצה לעבוד מדויק על סימונים, אין לי מה לעשות עם המש שיש ברקע, או כל מיני סמנים של חתכים שיש פה, זה פשוט לא מעניין. אז אני עובד פה עם משהו נקי יותר, אוקיי? שהוא בעצם מראה לי את מה שאני רוצה, וכל אחד יכול לסדר את זה לעצמו. זה לא חלק מהתנאים להגיש לרישוי זמין, זה משהו פנימי. בסדר, אם תסתכלו פה בתוך הסט שכבות הזה, אז תראו שיש פה כל מיני שכבות מפריעות שהן קבועות.
זה הכל. ומשהו יותר חשוב, יש פה את הנושא של ניקוי המבנה מהפינישים שלו, ואתם מחליטים מה זה פינישים, אם זה אבן או כל ציפוי אחר שהוא מאבד את הבניין, אולי אפילו חורג מקו בניין, אבל במסגרת המותר, נגיד בידוד טרמי או דברים כאלה שקשורים לחוק. עכשיו אני רק אזכיר איך הדבר הזה עובד בארקיקאד, כי זה סופר חשוב כדי לתת מבנה נטו. רק תראו שאם אני עובר כרגע ל-entire model, אז נראה את זה מקרוב יותר, נוסף פה אה, גמר בחוץ. אני חוזר להגדרה שהייתה פה, שזה without finishes, ירד הטיח פנים והטיח חוץ. עכשיו, בגלל שאנחנו עובדים בבים, אנחנו כן רוצים להגיע למצב שהחומרים הנוספים האלה נמצאים לנו. אם זה בכתבי כמויות, בחתכים, כל מיני מקומות שאנחנו כן רוצים לראות את הפירוט היותר מלא. ה-without finishes עובד על בעצם מה מוגדר בקיר הזה כפיניש. אז אם אני עכשיו אתפוס את הקיר הזה, תעשו את זה כמוני, איזשהו קיר בטון כלשהו, קליק ימני, יש לכם Edit Selected Composite. בואו נראה שנייה ממה הקיר הזה מורכב ולמה הוא מאבד את הפינישים שלו כשזה לחוץ. זה ההרכב שלו. יש לו טיח חוץ צמנטי בעובי 2 סנטימטר, סליחה. אתם רואים שמבחינת הכיוון, אם אתם שואלים את עצמכם, אז outside או top. זאת אומרת, אם זה היה רצפה, זה החלק העליון, אם זה קיר, זה ה-outside. וזה פה מה שגורם לתצוגה החלקית של החומרי שלד וגמר, שהוא מוגדר פשוט כפיניש. הטיח מוגדר כפיניש. אחר כך אנחנו עוברים לבטון, שהוא כמובן מוגדר כשלד, קור, הוא 20 סנטימטר, והטיח פנים מוגדר כפיניש, סנטימטר אחד. בסדר? אם אני אלך פה, אם אני כבר נמצא פה בגלריה, אני אלך למשהו אחר, שהוא רק בשביל להבין את העיקרון, כי יש לנו פה גם עוד חומרים שנקראים other, בוא ניקח, למשל, משהו כזה, אז אנחנו נראה פה יותר חומרים, רואים שזה מוגדר finish, ואפשר גם להגדיר פה משהו כ-other. other זה כשיש לי איזשהו בידוד שהוא נגיד משתתף בשלד או בבנייה, אבל לא משתתף בפיניש הסופי. אז צריך להיות מוגדר נכון כדי לראות את התצוגה הזאת שם. אוקיי? למשל זה other. במקרה הזה בטון לא קונסטרוקטיבי, שזה נגיד בית קל, או משהו כזה. אוקיי, אז זה עושה את ההחלפה פה. אני חוזר בדאבל קליק להגדרות, שזה יאפס אותם, ואני חוזר ל-without finishes. ואתם כמתכננים מחליטים מה אתם רוצים להראות ומה לא. שנייה, יש פה איזה... אוקיי. עכשיו, הגשה לפי חומרים כבר הסברתי, זה אותו סט עטים שאנחנו מקבלים את החומר בצבע שאנחנו רוצים להגשה. פירוט הגשה הסברתי, אותו דבר, רמת פירוט ותוכניות הגשה גם, חוק גרפי. אלה כולם עובדים פה, וגם כל המצבים פה הם בלי צביעה. זאת אומרת, אין לי את העניין הזה, שהכל נהיה אדום כי זה חדש. ופה במידות לתוכנית, אני עובד עם סט מידות לתוכנית סנטימטר פלוס מטר, שהוא שונה ממידות לחזית וחתך, שאני שם, אם רוצה שהקו מידות, למשל של המפלסים, יהיה במטרים, מפלסים של המבנה, כי זה אותו כלי של הקו מידות. אז נשים לב גם לזה, שאם בזה תוכנית, זה הסט מידות. זה הכל, זה מה שמופיע בסט הזה, ואז אני יכול בעצם להתחיל לסמן צורה פשוטה, ואני אעצור שנייה עוד פעם דקה למי שצריך להתארגן ואני אמשיך. טוב, בואו נתחיל לסמן שטחים. אז אני עכשיו עולה לתיקייה של רישוי זמין ותכנון, למי שיש את הסביבת עבודה הזאת, ולמי שלא, בסדר, ולא טען אותם מאיזושהי סיבה, ורוצה לראות את הפייבוריטים בסרגל, ברור יותר, הולך ל-Window, יש לנו פה פלטס, ופה יש פייבוריטס. אם הפייבוריטס מסומן בכוכב, זאת אומרת, הכוכב הוא בכחול, או כל השורה בכחול, אז אנחנו בעצם פעילים, דברים שהם לא פעילים באפור.
בסדר, אז למשל כיבוי פה של הדבר הזה יעלים לי את הסרגל, אני אדליק אותו מחדש, אבל ברגע שאני שומר את זה לסביבת העבודה שלי בצורה קבועה, אז תמיד יופיע. בכל מקרה חשוב שיהיה זה. עוד דבר אחד שאני רוצה שתעשו, זה גם כן סופר סופר קריטי כשעובדים עם פייבוריטים, זה נמצא פה בגלגל שיניים הזה, שבעצם נותן יותר מדי אפשרויות לטעמי, אבל אין לי בעיה שתעשו גם את הפעולה הבאה, אני עושה אותה לפעמים כשאני לא רוצה טעויות עם העברת תכונות. ובעצם מה זה אומר? הפייבוריטים יש להם כל מיני תכונות, כל אלמנט עם התכונות שלו. למשל, תכונה זה באיזה קומה קבעתי את הפייבוריט המקורי שעשיתי. ועכשיו, האם אני רוצה שכל פעם שאני משתמש בפייבוריט הזה, הוא ייכנס בדיוק לאותה קומה, או שהוא יזהה את הקומה שבה הוא נמצא, ואז הוא ייכנס. התשובה היא כמובן, זה מה שאני רוצה. אבל זה לא ברור לגבי דברים אחרים. אז יש פה בעצם מערכת של סינון איזה תכונות עוברות ולא עוברות, שנקראת Element Transfer Settings, ואנחנו עובדים בטמפלט עם השורה הזאת בעברית שנקראת העברת תכונות למעט מידה. זאת אומרת, אנחנו למשל רוצים לקחת חלונות מפייבוריטים ולהתחיל להעתיק את התכונות שלהם לחלונות אחרים, נגיד להפוך את כל החלונות פתיחה להזזה, אבל בלי לשנות את המידה של החלון, כי את המידה של החלון כבר קבענו. אז זו דוגמה אחת, זה מופיע פה, ואם אני אלך פה לווינדו, אני אראה שמה שמסומן זה כל הסטינגים האלה, חוץ מסייז. זאת אומרת, המידה של החלון לא תעבור. מבחינתי, לא צריך את כל הפריסטים שהגיעו עם התוכנה. אני יכול אפילו למחוק את כולם כרגע. זה רק בקובץ הזה, לא צריך להתבייל למחוק אותם, אפשר תמיד לחזור בקובץ המקורי לכל הפריסטים ולהשתמש בהם. אני לא חושב שאנשים משתמשים ברוב הפריסטים שיש פה, אז אני פשוט עושה delete. ברגע שאני נשאר רק עם אחד, אז אני יודע שתמיד זה מה שיעבוד וזהו. ואוקיי. עכשיו, אם אתם לא רוצים למחוק, אז פשוט תלכו לשם, תעשו עליו דאבל קליק ותראו שהכוכב מסומן עם V על השורה שאתם רוצים. ואז אוקיי. מה זה עושה בעצם? כשעכשיו אני אקח איזשהו פייבוריט מצד שמאל, למשל סימון שטח אחסנה, פה, אז אני רואה שכשאני עושה עליו דאבל קליק בפייבוריט, כמובן שהוא זון, אבל יש לו גם את השכבה שלו, שאיתה הגדרתי את הפייבוריט במקור, יש לו את השם, שזה אחסנה, יש לו את הקוד שימוש, ויש לו גם את הקומה. הוא בעצם מזהה את הקומה שהוא נמצא בקומה א' עכשיו, וישים אותו כבר במקום. וזה, כל זה קורה בגלל שה-Element Transfer Settings מוגדר נכון. בסדר, אז אני אלך דווקא לקומת קרקע עכשיו, נעשה אסקייפ עליו ונעשה פה כרגע את השטח של המגורים שמופיע פה. עכשיו, בשביל להתחיל לחפש פה דברים לא צריך לגלול יותר מדי, יש לכם למעלה פה שורת חיפוש, נרשום מגורים, ואז אתם תראו פה זון סימון שטח מגורים. אני מחכה שנייה שתעשו את זה, ואם לא הגעתם לאיפה שאני נמצא, אז אני עוצר. אוקיי, אז היתרון בפייבוריט הוא, חוץ מהתכונות שלו, שהוא גם בעצם מפעיל את הכלי עם התכונות באותה לחיצה. אני לא צריך ללכת לכלי זון, ואז להגדיר איזה פייבוריט אני רוצה להשתמש. ברגע שהוא שמור לי פה ככה, אני רק מחפש אותו, דאבל קליק מפעיל אותו, ואני יכול להתחיל להשתמש בו. אז בעצם אני הולך פה לפינה השמאלית נגיד, והוא מבקש ממני את ה-show layer, אני עושה את ה-show layer, אני מאפשר לו להציג לי את השכבה כרגע, כי אני רוצה אותה ב-view אחר, היא לא תשמר כחלק מה-view תמיד, אלא היא תהיה עכשיו במסך העבודה, והיא תראה לי ב-view אחר שכן מראה לי את הזון. עושה את זה שוב, ואני רוצה פה להשתמש גם על הדרך באיזושהי תווית שיכולה לעזור לי. אתם רואים שיש פה בהמשך, תעזור לי תווית שתראה לי את התווית קוד שימוש, וזה יעזור לי במבטים אחר כך. אני יכול פשוט להצביע עליה, להפעיל אותה כדי שהיא תהיה פעילה, ואפילו לעשות undo, רק כדי להפעיל אותה. ואז כשאני אעשה את הסימון שטח מגורים שוב,
הוא משתמש בתווית האחרונה שאיתה עבדתי, במקרה הזה זה עוזר לי עם הקוד. נעשה פה קליק במרכז, ואז אני רואה שגם התווית לוקחת את האזור הזה ואומרת לי שהאזור מגורים הזה הכתום הוא מספר 1. זה עוזר לי בהמשך כשאני אצטרך להכניס את התוויות האלה לבלוקים. עכשיו, מי ששאל פה הוא כן בוחר את המדרגות, זה עניין של תצוגה, אם אנחנו בוחרים אודליה, שאלה, לא, איתמר. זה בוחר את כל השטח של הרצפה, בעצם את כל המשימה המסגרת, פשוט המדרגות פה הן באיזשהו foreground לבן, זה מסתיר, כי אנחנו רוצים אחר כך לסמן גם את השטח הזה כחסר, נכון? מחשבים אותו פעם אחת. התווית נמצאת, הראיתי, באותו מקום בפייבוריטים, פה, תווית קוד שימוש, RZ. אוקיי. עכשיו אני רוצה להחסיר את השטח הזה, כי אני רוצה להגדיר אותו כמחסן. זה מין כניסה מהחנייה, איזשהו מחסן. איך אני מחסיר? אני פשוט עובד כמו ברצפה, שאני רוצה לעשות בחור או פתח, אני בוחר את הזון, קודם כל שממנו אני רוצה להחסיר, שטח, ואז אני לוחץ על הכלי של הזון, אז התוכנה יודעת שאני הולך לבצע החסרה. ואז מה שאני אסרטט פה, מהפינה הזאת, יהיה בעצם איזשהו פתח בזון. נעשה את זה כאן, נצמד פה לאיזה משהו. זאת אומרת, כל דבר עכשיו שאני אחסיר מתוך הזון, אני אעשה את הפעולה הזאת. זה מוכר לכם גם מרצפה, אני מניח. אני פותח פה מלבן ממש עד הסוף של האזור הזה, ומחסיר ממנו את השטח מגורים. גם תרגיל קטן, תעשו את זה גם. עד שאתם עושים את זה, אני רק אסביר שבעולם אופטימלי היינו עושים בעצם זונים אוטומטיים. זאת אומרת, היינו עושים קליק בתוך אזור, ומקבלים שטח אוטומטי בלי לסרטט אותו בעצם. הוא היה מזהה את הקירות ומכניס את הזון למקום. העניין הוא שאנחנו ברישוי נאלצים עדיין להפריד כל מיני שטחים שהם בתוך אותו אזור מגורים, או שיש לנו דווקא, נגיד, כמו החלל הגדול פה והחדר הנפרד, שהם כולם אזור מגורים אחד גדול, ואני צריך לסמן את כולם. ואז הזיהוי שטחים אוטומטיים של חדרים יפריע לנו. בגלל זה אני כבר מראש מוותר פה, ואני מסרטט את הדברים בצורה מדויקת כמו שאני רוצה כעורך הבקשה, וזה כן יכול לשמש אותי בהמשך למי שמתקדם קצת יותר למידול אנרגטי, רוצה לדעת מה קורה עם האנרגיה של ובידוד של כל אזור כזה שסימנתי, אז הזונים עובדים עם המידול האנרגטי, אבל זה לא לעכשיו, זה סדנה אחרת. עכשיו אנחנו ניקח את האזור של המחסן ונרשום פה, מי שזוכר את הקוד, את המספר שלו או את המילה אחסנה. אוקיי, וניקח אתם רואים רק למעלה, אתם תוודאו שאתם נמצאים על שכבה הנכונה ועל השם הנכון. אוקיי, תווית בצד 115. הדבר האחרון שיש לנו פה זה חניה.
לא להתקמצן על הזומים, במיוחד שמדובר על חפיפת פוליגונים ודברים מהסוג הזה שהרובוט זורק. עוד מעט נראה את זה ב-view יותר פשוט, שמראה לנו רק את הפוליגונים והוא כבר מוכן בקובץ. אני מקווה שכולכם איתי, אני עולה לקומה א', עושה את אותו תהליך. יש לנו פה רק שני סוגי שטחים, אני חוזר למגורים. ויש לנו פה איזושהי מרפסת. טוב, אני עוצר פה. הגעתי לשלב הזה, אני עושה פה save, לא לשכוח מדי פעם. ובואו נחזור רגע קודם כל לקומות שלנו. קומת קרקע, לא אמור להיות שום שינוי, אם עבדתם נכון עם השכבות, השכבות של ה-RZ area וכל זה בכלל לא נמצא פה, קבוי. בזון של השטחים, אנחנו רואים רק מה שצריך. עכשיו אנחנו נעבור לתרגום של הדבר הזה באמצע, שנקרא פוליגונים, לרובוט שטחים. ובקומת קרקע אנחנו אמורים לראות רק את זה. מי שלא הגיע למצב הזה בפוליגונים לרובוט שטחים, תרימו פה יד בצ'אט ונראה למה, אבל זו התוצאה שצריכה להיות. מאחר ואנחנו כבר יודעים טעויות שהרובוט מחזיר, כמו למשל חפיפת פוליגונים, אז בכל מיני מקומות שהפוליגונים הם צמודים אחד לשני, אפשר לבדוק את זה בזום מאוד מאוד קרוב, אבל יש גם לכל תוכנה איזשהו גבול זום שאפשר להגיע אליו, שזה מאוד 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 קרוב. זאת אומרת, גם אם אני אעשה עכשיו למדוד את זה, זה לא ייתן לי אפילו מידה, זה 0, 0.2 או משהו כזה. אז, וזה עוד כשהתרחקתי, אבל כן אני מציע כעבודה מונעת, ללכת פה וטיפה להרחיק בין הפוליגונים. יש גם סטיות באוטוקאד בבדיקה, ומסתבר שלפעמים גם כשאצלנו זה נראה סופר צמוד, שם פתאום זה נוגע. אני לא יכול לעשות יותר זום מזה, זה הכי קרוב שהתוכנה מאפשרת לי, אבל הם לא נוגעים כרגע אחד בשני. כמובן, לא לעבוד פה ב-True Line Weight, תראו מה זה ה-OV קו פה, רק ה-OV קו הוא משוגע, אז אם אני מבטל אותו, רגע, פה בסרגל, OV קו להדפסה הכוונה, אתם רואים שגם, בעצם לא רואים שום, בעין רגילה, לא רואים שום בעיה עם גניבת שטח או משהו כזה, זה פשוט קו ליד קו שיש לו איזשהו עובי אפילו שהוא הרליין, אז מראש עדיף להרחיק ביניהם טיפה. אני אעשה את זה גם בקומה א', רק נבדוק פה למשל, ששני אלה שנוגעים אחד ליד השני. אפילו לא בטוח שתהיה לי בעיה, אבל אני פשוט רוצה למנוע שגיאות מהרובוט. אז אני מתקרב לאיזה צומת, ונוגע פה לאורך הקו, יש פה את ה-offset edge הזה, מרחיק טיפה, וזהו. אוקיי, קומה א', יש לנו את החור פה של החדר המדרגות, שטח מגורים ומרפסת. אוקיי.
השאלה פה היא האם לסמן בנפרד את המדרגות, זו שאלה נכונה, סימון עם בלוק כן, סימון עם פוליגון לא. כי בעצם הוא רואה בסוף הוא רואה את המלבן הזה של האזור מדרגות כפוליגון, פוליגון בתוך פוליגון. כן יהיה פה בלוק נפרד. מה שסימנתי עם התוויות זה לא בלוקים, זה פשוט תווית שעוזרת לי בהמשך. אז אני לא מסמן כרגע בכלום למי ששואל פה. אני פשוט משאיר את הסימון הזה להמשך, כי אין לי פה בעצם זון. אני יכול להכניס פה זון, זה גם לא תהיה טעות. אם אני ארשום פה עכשיו מדרגות, ואני אחפש את הזון מדרגות, הזה, שטח מבואר מדרגות, אין בעיה לעשות פה, גם ב-view הקודם ופה לא משנה איפה, כי גם ככה זה יראה לי רק קווים. אני יכול לעשות פה בצורה מדויקת גם זון כזה של מדרגות, של החסרה בעצם. ואז יהיה לי פה את ה-105 הזה. אבל אז מה שאני מסתכן שיקרה, זה שתהיה חפיפה בכל הכיוונים בין הזון הזה לבין הפוליגון שחתכתי בכללי. אז אני צריך עוד פעם ללכת ולאבד את כל הקצוות כדי שלא יהיו כפילויות ודברים מהסוג הזה. אני מעדיף במקרה שאני יודע איך הרובוט מתנהג, הוא רוצה לבדוק שבכל מסגרת סגורה יש לו בלוק. אז מספיק שיהיה פה רק בלוק. אז אין צורך בתוספת הזאת. בסדר, אני מקווה שזה ברור. עכשיו אנחנו מתקדמים בעצם לכיוון כבר של ההגשה. אני רק חוזר רגע לשקף הדרכה כדי לאפס את עצמנו איפה אנחנו נמצאים בתהליך. אוקיי. אז הגענו פחות או יותר לתמונה הזאת שנמצאת בצד ימין, שזה השטחים השונים, פולילנים שונים של הזונים. פה אתם רואים גם במקרה בדוגמה את הנושא הזה של קיר ממד, עובי קיר ממד ורצפת ממד. שגם שם זה דומה מאוד למדרגות. מה ששאלתם, אפשר לעשות רק למשל סימון של הקיר ממד, ואז האמצעי של הרצפת ממד יתקבל מעצם זה שיוצא פוליגון ומספיק שיש שם בלוק. ויגרום לעשות עוד שטח של רצפת ממד. טוב, אני צריך להתקדם ואחר כך נמשיך לעלות את השאלות. אני הולך כרגע לגיליונות, שזה כבר שלב שנקרא בלוקים. השינוי בין הגרסאות הקודמות של הטמפלט לטמפלט הזה והלאה, זה שאפשר לעשות את כל התהליך הזה מהגיליונות, ששם אנחנו רואים בעצם את הדברים בתצורה הסופית שלהם לפני שהם יוצאים לבדיקה. אז אני עובר ל-Layout Book, ופה תמצאו פולדר שנקרא הגשה, ובתוכו כרגע בטמפלט הזה יש לרקע קומות, אני ארחיב את זה טיפה שתראו, לרקע קומות ולפוליגונים. הפוליגונים חוזרים פה 5 פעמים למצב שיש לכם גרסאות הגשה, תיקונים, דברים מהסוג הזה. אם אתם עוברים הגשה בפעם ראשונה, כל הכבוד, לא צריך את האחרים. אז אני הולך רגע לגיליון של הרקע. בעצם אוטומטית הוא שולף את הבתים האלה, ואצלכם יהיה פה גם בצד, אני קודם מחקתי את זה בקובץ, אם זה לא מופיע לכם כי למי שפתח את הקובץ שלי, אבל אם תפתחו את הטמפלט הנקי, אז יהיו פה את כל 4 הקומות שיש בטמפלט. זאת אומרת, חוץ מגג וקומה א' וקומת קרקע, יהיה גם מרתף. אם אין שם מה להגיש, פשוט תמחקו את הדרוינג עצמו. תצביעו על המרתף, תעשו לו delete. ואני רוצה למחוק מפה עכשיו את כל מה שהכנתי לכם בקובץ, כמו שמחקנו קודם את השטחים, כדי שזה לא יהיה קל מדי, כי כל הרעיון פה זה תרגול, אבל מי שרוצה יכול לעשות לקובץ שאתם עובדים עליו עכשיו, save as בשם אחר, כדי שיהיה לו גם את המקור, או שיוריד אותו שוב, גם כן זמין לכם להורדה, או ש-save as
שם אחר וקובץ תרגול. בסדר? תראו, אם אני עושה פה עכשיו בגיליון הזה Select All, Select All רגיל, אני מקבל פה כרגע רק את השרטוטים האלה. זה מה שזה בוחר. כי פה אני לא מכניס שום בלוקים ושום דבר, זה בעצם רק רקע של הקומות שקיבלתי מהמבטים שנמצאים בפולדר ההגשה שעבדתי עליו קודם, שנקראים תוכניות קומות לגיליון הגשה 1 ל-100. עכשיו, קורים פה מצבים שאנשים עושים קצת בלגן בקובץ ולא יודעים למה המבט לא נראה בדיוק כמו שהם רצו, אז הפתרון לזה זה פשוט קליק ימני על הדרוינג בתוך הגיליון ולעשות Open Source View. אוקיי? וזה יוביל אתכם למבט ששתול בגיליון הזה. במקרה אצלי הוא נכון, אפשר גם לעבור ל-View Map בצד ימין ולראות שהוא מצביע לי על זה שאני עובד עכשיו על קומת קרקע מתוך תוכניות קומות לגיליון הגשה. עכשיו, אם לא, זאת אומרת, במידה ושתלתם פה איזשהו סרטוט אחר שלא מתאים, הוא לא הגיע ממקום אחר, אז אני ממליץ פשוט להשתמש באפשרות של הלינק, להצביע על הסרטוט, link drawing to, אוקיי? ואז לבחור ברשימה את המקום הנכון באורגנייזר שלכם, שזה פה. תוכניות קומות, קומת קרקע, לינק. לעשות ככה עם כל המבטים, ואז אתם תדעו שהמבט שמופיע בגיליון הוא הגרפיקה שרציתם, ועם זה אתם מתקדמים להגשה של רקע. עכשיו, מה שרואים פה אצלי, וגם אצלכם בקובץ תרגול, זה שהטרייס דלוק, ואם אני מחבר אותו בכפתור בצד שמאל או למעלה, אז כל המסגרת הצהובה והבלוקים והכל נעלם. כשיטת עבודה בטרייסינג, כשאתם עובדים על שתי תוכניות, נגיד תוכנית יועץ ותוכנית שלכם, או תוכנית הגשה ותוכנית בנייה, כל מיני דברים מסוג הזה, תהיו מרוכזים על הקטע של הסוויץ' פה בצד שמאל, זו פקודה מאוד יעילה. בעצם בלחיצה על הסוויץ' הזה, אני עובר מהמבט שאני רואה למבט רקע שאני רואה, ואז המבט שכרגע אני רואה פעיל הופך להיות המבט רקע. זה בעצם עושה החלפה ביניהם. כשאני עושה פה סוויץ', אני עובר לגיליון שנקרא פוליגונים. והוא נמצא פה. יש פה פוליגונים וכך הלאה. ופה, בגיליון פוליגון, אני רוצה באמת למחוק את הכל, כי זה התרגול המוכן שאני רוצה לעשות אותו ממש מאפס. אני אעשה פה סלקט all רגע, מוחק את הכל. אין לי כלום, יש לי רק טרייס. יש לי גיליון לבן חלק. מכבה את הטרייס, לא רואה כלום. בסדר, זה הגיליון שעשיתי לכם לקובץ המוכן. אבל אני רוצה לעבור לגיליון שאין בו עדיין את העבודה הזאת. כאילו שעשינו עכשיו הגשה שנייה כבר, נגיד. אוקיי, אז אתם רואים שמה שקורה פה בעצם, הגיליונות האלה בקובץ שולפים את המבטים שהראיתי לכם קודם, שנוצרו אוטומטית מהפוליגונים הוורודים שיצרנו. זאת אומרת, במילים אחרות, כל הפעולות שעשיתי כרגע כדי לקבל את המצב הזה, זה בסך הכל לסמן שטחים. בסדר? הלכתי לסימון שטחים הזה, עשינו את השטחים הצבעוניים, התרגום שזה הפך להיות במבט אוטומטי פולילנים ורודים, הפולילנים הוורודים עברו לגיליון הזה שהראיתי לכם עכשיו, שהוא פוליגונים ורודים. זהו. אני צריך שתגיעו לגיליון הזה, 0.2, תפתחו אותו ותראו שאתם רואים משהו מאוד דומה לשלי. ואם לא, כן. אם לא, אז פשוט נחזור על איזשהו שלב שייתן לכם את התוצאה הזאת. המחיקה של הפוליגונים שהכנתי לכם בגיליון הראשון זה כדי שלא תתבלבלו ותגישו בטעות את 0.1 או משהו כזה. מבחינתי אפשר גם ממש למחוק את הגיליון עצמו, זה מפה להצביע עליו ולעשות לו delete ולהישאר רק בעצם הוא קיבל את המספר אוטומטית עכשיו שהוא 0.1 אבל המקור נמחק.
התיקייה הזאת ממספרת את השמות של הגיליונות אוטומטית, אז מ-0.1 ל-0.5 אני כרגע נמצא ב-0.1 ל-0.4. אבל 0.1 זה המבט שאתם רואים עכשיו. איפה הבעיות שלנו עכשיו מול אוטוקאד, מול בעצם הרובוט? כי עד לפה הכל נחמד, זה אוטומטי בתוך ארקיקאד, אבל מפה אנחנו עוברים לעולם אחר שנקרא דו-ממד, ושם צריך לדעת להוציא את הדברים נכון כדי שהרובוט לא ישתגע. אז אנחנו, קודם כל, כדי שהוא יקבל את האלמנטים האלה, ובגלל זה יש פה גם כמה פעמים את הגיליונות, אני עושה רק בגיליון הזה עכשיו, אני עושה פה פשוט explode לשרטוטים. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה שהאטריביוטים של כל הדו-ממדים שנוצרו פה יהיו קריאים לגמרי ובלי סיבוכים. עוד דבר שאני יכול לעשות, וצריך אפילו, זה למחוק את השרטוטים שהם לא רלוונטיים. למשל, קומת גג, נכון שאני צריך להראות אותה ברקע, אבל מבחינת פוליגונים אין בה כלום, פשוט מוחק את הדרוינג של השרטוט הזה. אני יכול שנייה גם לכבות את הטרייס ולראות שאין לי כלום, וגם פה בצד ימין המרתף שהוא ריק, למחוק אותו. אז אם אני עושה עכשיו על הגיליון הזה Select All, יש לי רק שני שרטוטים, שני דרוינגים. ואת אלה אני פשוט מפוצץ, קליק ימני, Explode into Current View, ופה חשוב לשים לב למשהו כזה. קודם כל לבטל את ה-V של Keep Original, לא רוצה את השרטוט המקורי השטוח, אני רוצה את האטריביוטים שלו. ופה סופר סופר חשוב, במקום use drawings layer, שזה השכבה שנקראת שרטוט ותמונות או משהו כזה, אז import embedded layers, ואז כל השכבות של ה-RZ area וכל מה שמגיע משם ייכנס לי לתוך הפיצוץ הזה, ואני עושה אוקיי. ונשארתי עכשיו עם ממש קווים, אם עכשיו אני אגע בכל פוליליין פה, זה פוליליין חי. אז תעשו את זה רגע, תשארו עכשיו עם התוצאה הזאת, ושוב, אם יש בעיות, תרשמו. עובר לפעולה של הסימון, מבטים ריקים, שוב, אני יכול גם לזהות אותם בטרייס, אם אני לוחץ עליו. בגג אין לי פוליליינים, ובמרתף לא, אני מוחק. נשאר רק עם שני אלה. קליק ימני, explode, ופה מבטל את הסימון של ה-Keep Original, כי אם אני משאיר את זה, אז אני אקבל גם את הפיצוץ וגם את האורגינל מאחוריו. ופה אני מסמן Import Embedded Layers, כדי שהפיצוץ ישאיר לי את השכבות המקוריות של הדברים שנוצרו במבט. זה דרך אגב נקודה נכונה גם כשאתם עושים פיצוץ של שרטוט אוטוקאד שאתם מביאים בחוץ. אם אתם לא צמנו את האפשרות הזאת, אז הוא יגיע כולו בשכבה אחת של שרטוטים ותמונות. או drawing and figure, כמו שנקרא בטמפלט של גרפיסופט. ברגע שאתם מפעילים את ה-import embedded layers, אז כל השכבות של המודד או היועץ יגיעו עם הפיצוץ ביחד. אוקיי, ואני חוזר פה על ה-flow עד עכשיו, רק לסיכום. היה לנו תכנון, קומת קרקע, קומות אחרות, עברנו ל-view שמראה לנו את זה יותר נקי, שנקרא סימון זון שטחים. סימנו פה את הזונים האלה מתוך הפייבוריטים, של רישוי זמין, רק זונים, רק שטחים בינתיים. לא נגענו בבלוקים ומסגרות וכל זה, קוביות האלה. ואז דילגנו רק בשביל לראות את הפוליליינים עצמם
פוליגונים לרובות שטחים. עשיתי פה קצת ניקיון של המרווחים, אם אתם זוכרים. ממש ממש צמוד. ואז אני בדילוג לגיליון. קודם כל אני מסתכל על הרקע, וגם פה אגב, אם יש את קומת המרתף היא לא רלוונטית, כמובן למחוק, להישאר רק עם מקומות שאנחנו רוצים להראות. והקפיצה הבאה הייתה לפוליגון, גיליון פוליגונים. אני עכשיו בכוונה קפצתי למספר 2, שהוא עדיין לא מעובד, אני רק עשיתי את הפעולות האחרונות, שזה היה הניקיון והפיצוץ, וקיבלתי את הפועלן החיים האלה. זה התהליך. זהו, אנחנו מתקדמים עכשיו לשתילת הבלוקים סוף סוף, אז פה שוב אני מתקרב לקומה א' פה, ומתחיל מבפנים החוצה כשיטת עבודה. יכול לעשות את זה מהמסגרת פנימה, אבל העיקר שיהיה איזשהו סדר, לדעתי. אז אנחנו פה עוברים לבלוקים, בלוק סימון שטח, area. כברירת מחדל הוא מופיע על מספר 1. כשאתם עושים עליו דאבל קליק תראו ש-RZ area מופיע לכם למעלה כשכבה, ופה RZ area sim. זאת אומרת, אני אגיע גם לנושא של ירושלים, ותראו שהבלוקים שקיבלנו משם, השם הוא לא בסדר, אז צריך גם את זה, טיפלנו בזה ואני אראה לכם את זה. אבל השם הוא קריטי, כי אם הרובוט לא רואה את השכבה הנכונה ואת השם הנכון של הבלוק, הוא פשוט נותן לכם שגיאה. זה לא משנה איזה מספר יצרתם שם, זה משנה לרובוט שזה תקין מבחינת תוכנה. ואז אני יכול לעשות פה קליקים מרובים, אין בעיה לעשות את זה, זאת אומרת לעשות 3 קליקים כדי למקם בלוקים בקומה הזאת, ואחר כך ללכת ולשנות אותם לייעוד הנכון שלהם. אז עכשיו עוזרת לי התווית. אם עכשיו אני בא לעבודה הזאת ואני רואה שזו תווית שהגדרתי במקור, אולי זה גם קרה אחרי כמה ימים ואני לא זוכר, אז התווית מזכירה לי שזה 110, ואני פותח את הבלוק, אני רושם פה קוד שימוש מוצע 110, וכל השאר פה בסדר, לא צריך לנגוע בשורות האחרות, מבחינת רישוי זמין. 1 זה בסדר, ואין צורך גם למחוק את התווית, אפשר למחוק אותה, זה לא מפריע לרובוט, למי ששואל. ומדרגות. אז אם לא סימנתי עם תווית קודם, אני יכול פשוט בחיפוש פה, רק בשביל להיזכר, בצד שמאל, בפייבוריטים, לראות מה המספר, זה 105. נגדיר פה 105. ובעצם מבחינת בלוקים הקומה הזאת מוכנה. אני עובר לפה, קומת קרקע, ועושה את אותה פעולה בדיוק. לוקח את הבלוק, סימון שטח, area, סליחה, רישוי זמין, נותן 3 קליקים, חשוב מאוד גם בהוראות שלהם שהנקודת עיגון או כל השטח של בלוק יהיה בתוך הפוליליין, שלא תהיה איזה חריגה או עיגול על הקו או משהו כזה, שהכל יהיה, גם אם זה שטח קטן, שהוא לא יחרוג. ואז אני הולך לעבודה של ההגדרה, 112, ונשאר 1. וזה 115. כמובן שאנחנו לא נוגעים בהזזה של הפוליליינים האלה, או כל מה שעשינו פה, זה הכל חייב להישאר בול בול במקום שזה היה, כי זה יושב עוד מעט, תראו בדיוק על הרקע במקום שהוא צריך להישמר. אוקיי, לטובת מי שלא הספיק את קומה א', אני אחזור על קומה א', למשל. נמחק רגע את מה שהיה פה. דיברתי גם על המדרגות קודם.
כפועלן עצמאי זה אמור לעבוד. אז שוב, לוקח את הבלוק שנמצא ברישוי זמין ותכנון זון. אם אתם פה רוצים עם חיפוש, אפשר גם לעבוד עם חיפוש. אפשר לרשום בלוק, 3 קליקים, ואז הגדרה. זה פריט ספרייה רגיל, מופיע כאובייקט בארקיקד. 110. אחד, וזה היה, אמרנו 112. רגע, שאני טועה. מאה וחמש, כן. פיט ווינדו זהו. אני רוצה שתגיעו לפה. עכשיו, אם אנחנו נפעיל את הטרייס, ואנחנו נבחר פה ברשימה את הגיליון שנקרא רקע, שממנו יש כמובן רק אחד, כי הוא הרקע שמתעדכן אוטומטית מכל מה שאנחנו עושים. פה בהגשה רקע לקומות שהוא זמין. מה שאתם רואים פה, אנחנו עושים פה את הבדיקה הראשונית שלנו שהכל יושב במקום. עדיין באחריותנו. מתקרב. דרך אגב, ההבדלים שאתם רואים בין השטחים, זה גם, אני מזכיר לכם, נתון לשיקול דעתכם איך אתם רוצים להציג את הבניין. עם הפיניש, בלי הפיניש, יש פה את הקו של הבטון כרגע, רק 20 סנטימטר, ככה אני בחרתי להגיש, בסדר? אפשר להגיש גם את העובי המלא של הקיר, זה תלוי באיך אתם מציגים את המודל. אבל רואים פה בבירור את הטיח פנים ואת הטיח חוץ בין הטרייס לפוליליינים. אוקיי, אם אני רוצה לראות את זה קצת יותר אמיתי, אני יכול לעבוד פה על אוריג'ינל קלר ולראות אותו קצת חלש ברקע כזה נגיד, ולהבין גם על החומרים מפה ומה הולך להיות בגרפיקה של ההגשה. ולהשתמש פה בכלי נחמד לסריקה שנקרא טרקר, ומופעל גם כן בטרייס, בסרגל התחתון, ולעשות ויש כזה של נייר על נייר, כאילו, לראות איפה סימנתי, לא סימנתי. תהליך בדיקה ראשוני, רק שאנחנו בדיוק במקום. עכשיו, מה שיוצר את התהליך דיוק הזה, וזה חשוב מאוד שיהיה בטמפלט שלכם, אם אין את זה, זה שהגיליונות האלה, פה הם זהים קודם כל. תשימו לב שהנקודת עיגון שלהם, מה שהסברנו גם על אוטוקאד בסדנה הקודמת, פינה שמאלית תחתונה מדויקת. זה נקודת ראשית צירים שמדברת גם עם אוטוקאד, מה שנקרא Origin, User Origin, אוקיי? שהיא צירים של המשתמש, שהיא הפינה במקום הזה, היא לא קשורה לגיאוגרפי. ואז שני הגיליונות האלה, כשהם נמצאים מועתקים בעצם אחד מהשני, שני גיליונות באותו קנה מידה של שרטוטים, ואותו גודל מאסטר והכל, ופינה שמאלית תחתונה, תמיד יגיעו גם לאוטוקאד וישבו בול אחד על השני באותו מקום. וזה סופר חשוב לבדיקה של הבודק בעיקר, פחות של הרובוט, שירצה לראות את הפוליליינים יושבים כמו שאתם רואים פה אצלכם, ככה יפה כזה. אוקיי, אז הגענו לפה. אנחנו עם בלוקים של קומות ופוליליינים, ועכשיו אנחנו צריכים להתקדם למסגרות. אז אני חוזר לרישוי זמין. וכמו שאמרתי, אני מתקדם מפנים החוצה, אז יש לנו לסמן מסגרת קומה. כן? RZ floor, מה שנקרא. אז היא מוכנה לנו פה בפייבוריטים, שימו מסגרת קומה RZ floor מפלס. כל מפלס מסגרת.
אני, בשביל שיהיה לי יותר קל, נצמד פה למלבנים האלה שיש מסביב לדרוינגים, זה לא חייב להיות, זה יכול להיות משהו רק שחוסם את הקומה. שימו לב רק שאתם מסרטטים, אם אתם בהגדרות הנכונות שלמעלה זה בשכבת RZ Floor. אנחנו לא צריכים מסגרת על קומת הגג, כי אין שם פוליגונים, זה גם תהיה טעות לעשות את זה, כי אז הרובוט יחזיר שגיאה. תשימו לב, רק איפה שיש בלוקים, לסמן כאלה מסגרות. ופה אני צריך למקם בלוק של קומה. בלוק סימון פלור, נמצא פה. יש לי בטרייס, אני רואה שאני נמצא גם בקומה א', אפשר למקם אותו פה, פינה, אם הייתי לונה בגדול, וישר כשאני ממקם אותו, ללכת ולהגדיר את הדברים הנכונים בו בדיוק כמו קודם. בניין מספר 1 נשאר, אני רושם פה בעברית קומה א', משנה את המפלס, אם אני לא יודע, המפלס פה 3.35, אבל זה רשום פה גם בטרייס פה, אתם רואים את הסימן מפלס, אפשר, בטח אנחנו יודעים את זה מראש, פלוס 3.35, והוא על-קרקעי, אז 0. אם זה היה מרתף, אני צריך לסמן פה 1. בסדר, רואה שזה קורה. עושה אותו דבר פה בקומת קרקע. שהיא בעצם הברירת מחדל מוכנה, כי קרקע זה קרקע, זה הבלוק ו-0,0. אוקיי, שוב, בשביל להבין מה יש לי פה על המסך כרגע, אני אעשה רגע Edit Select All, כדי שגם נראה שאין איזה דברים טועים בשטח שלא שמנו לב אליהם. יש לנו פה פוליליינים, קומה א' של 2, יש לנו תוויות, לא מפריעות לי, יש לי את השלושה בלוקים, ומסגרת עם בלוק של מסגרת, קומת קרקע, מסגרת, בלוק של מסגרת, ושלושת השטחים עם שלושת הבלוקים. שואלים פה, האם זה בסדר שיש מילוי פה? אין בעיה. פיל פה, יש לו עדיין כביכול מילוי בשטח, וכשמגיע מהזון זה לא מפריע. זה המצב. עכשיו נשאר לנו רק מסגרת הפקה, מה שנקרא. נמצאת פה, שימו מסגרת הפקה. פה חשוב מאוד שתצמדו ל-X הזה בצד שמאל. רואים שאני מצמד אליו ב-0 ממש. פותח מסגרת שמאפשרת לי קצת מקום לבלוק בצד ימין למעלה, וסוגר אותה, וגם כן, כמובן שמתי לב שנמצאת ב-RZ Frame, ועובר לבלוק שלה, שזה בלוק סימון פריים, רישוי זמין, מסגרת הפקה. ובברירת מחדל זה מספר גיליון 1, זה מה שיש לי. אם יש יותר, נכנסים לבלוק, משנים את המספר 2, 3 וכך הלאה. בעצם עם העבודה של העריכה סיימתי. אז אני אעצור פה בשלב הזה, ואני ארצה לדעת אם יש ריכוז שאלות לשלב הזה. אוקיי, זמן שאתם אולי טיפה עובדים, אם אין שאלות, אני רק אגיד שנכנסתי למערכת רישוי זמין עם הכרטיס חכם, ופתחתי שם פרויקט בדיקה. בסדר, פשוט פרויקט חדש, קראתי לו תרגיל סדנת חישוב רובוטי, 20.9.23, אני עושה את זה ברשות רישוי חיפה, זה לא ממש משנה, כי הם לא רואים את זה. קנה מידה 1 ל-100, שטח המגרש 500. משהו מאוד סטנדרטי, מתאים גם לבית הזה. אז בינתיים, אם יש למישהו קצת זמן, לפתוח פרויקט בדיקה דומה, כי אני רוצה שתגישו את הקובץ היום לבדיקה. לחזור על רקע קומות לרישוי זמין. הרקע קומות לרישוי זמין, גיליון הזה, אין בו שום עבודה.
מה שהוא עושה, הוא לוקח את השרטוטים ושם אותם פה, אם תפתחו, תנגעו בהם, תראו שהם נמצאים פה בקנה מידה 1:10, אני כבר הסברתי על זה בכל הסדנאות בעצם, שההמרה בהמשך לאוטוקאד זה נושא של יחידות מידה אצלם שהן שונות, וגם ב DWF, DWFX, יש להם שיטת שמירה שעובדת על סנטימטרים כדי יחידות מידה של התוכנה. בכל מקרה, הפתרון לזה נמצא בטמפלט. אם אתם רוצים, אמרתי, תעשו אותו דבר אצלכם. יש גם שיטה להעביר פרויקט קיים לטמפלט כזה, לנקות ממנו את כל התוכן, לקובץ שקיבלתם במייל, לנקות את כל הבניין שיש שם, ולהכניס אליו פרויקט קיים, ולהתחיל לעשות לו כמה התאמות, כדי שהוא יזרום על הגיליונות האלה עד להגשה. זה גם אפשרות, אבל לא נעשה את זה היום. זה עשיתם בקורס למי שהשתתף בקורס ארקיקד. אבל כעיקרון, הרקע הזה לוקח פשוט מבטים שמוכנים אוטומטית מתוך ה-view map. אז אני מזכיר שכל אחד מהם, אם אני אעשה קליק ימני, open source view, ב-view map מגיעים לזה, ואם לא, אז לעשות לו לינק לסרטוט הנכון. זה חייב להיות למבט. אם אתם רוצים לעבוד מסודר, זה לא יכול להיות משהו מה-project map, כי שם זה מבטים שאין להם עדיין שמירת גרפיקה ל-view. אתם צריכים לעבוד עם viewים. אני לא יודע באיזה טמפלטים אתם עובדים, אבל טמפלט טוב הוא מכיל מבטים מיוחדים לכל מצב, והמצב פה הוא ספציפית מוכן עבור קומות להגשה. עוד נושא קטן פה, לזכור update במקומות האלה של הסרטוטים, בגיליון הזה, יהיה אוטומטי. אוקיי? לזכור שזה קיים כאופציה, זה לא חייב להיות אוטומטי. כל הסרטוטים פה מוגדרים על אוטו, update. גם חשוב. קנה המידה שלהם 1:10 או 1:100. זה לוקח את המבט של 1:100 מתוך המבט, אבל ממיר אותו פה ל-1:10. היה אפשר גם לעבוד עם המרה בתוך השמירות של אוטוקאד, שזה סיפור. להתחיל להגדיר שם גיליון שידע לקחת את הגודל וימיר אותו פי 10 וכך הלאה. אז מצאנו שזה יותר קל פשוט להכין את זה מארקיקד ready to go כזה ולשמור וזה. לגבי השאלה, האם יש אפשרות לייצר מבטים עם כל ההגדרות מטמפלט לטמפלט, תשובה היא חלקית כן, לא בצורה מלאה. זאת אומרת, אי אפשר להעביר מבט כי הוא נמצא במקום מסוים, במרחב מסוים, שקשור בצורה, קשור מהמילה מקושר לתוך הפרויקט והמודל עצמו, אז אי אפשר פשוט להעביר אותו לפרויקט אחר. אבל את כל ההגדרות שלו מעבירים באמת בעזרת העברה של האטריביוטים שהראיתי קודם, ואז נשארת עבודה של לקחת את החומרים והשכבות ולהתאים אותם לאלמנטים שעשיתו בפרויקט ההוא. זה אפשרות אחת. אפשרות השנייה זה להעביר את כל הפרויקט לתוך טמפלט, ופשוט לשנות בטמפלט את השכבות לפי מה שאתם רגילים. שתי הצורות זה יעבוד, אבל כן, כשעושים את זה, לעבור על כל השורה למטה של הסרגלי גרפיקה, כדי שלא יהיו בעיות. הכי נכון זה להתחיל עם טמפלט כמה שיותר משוכלל, שיודע לעשות את העבודה האוטומטית, כמו טמפלט הזה, כל פרויקט, ודווקא אליו להוסיף את הדברים שחסרים, מאשר לקחת משהו שחסרים בו הרבה דברים, ולהתחיל להוסיף לו תוספות. זו שיטה אחרת קצת, אבל זה עדיף לדעתי. מה שמופיע בגיליון בחלק השמאלי למטה, זה סתם זה טרייס של הקומה ב-1:100, אם אני מכבה את זה שנייה, או אם אני הולך מפה ומדליק את הטרייס של הפוליגונים, אז אנחנו נראה את
התצוגה שראינו קודם. אנחנו עכשיו בגיליון רקע, אז אני אראה את הפוליגונים של מספר 2. מגיליון הרקע, נכבה שנייה את הטרייס, כדי שלא נתבלבל מה אנחנו רואים. רואים פה את הרקע של הקומות, נניח שהגרפיקה כבר סגורה, אני לא אכנס עכשיו לקטנות, אבל הכל בסדר, אני הולך פה פשוט ל-File, Save As, אוקיי? ופה אני בוחר מיד ב-DWG, שימו לב, DWG, זה גם רשום בהדרכה, אני לא הולך ל-DWF של ArchiCAD, במקרה של רקע לרובוט. כל המקרים האחרים שאתם רוצים להציג תוכניות לפיקוד העורף, לכל מקום אחר, אין שום בעיה ללכת לשמור גיליונות ישר ל-DWF. באחריות. מקבלים גרפיקה מצוינת ואין בעיה. כשאתם עושים את זה, אם אתם עושים DWF ישירות מ-ArchiCAD, לדאוג להדליק את הסרגל של העובי קו להדפסה. אוקיי? כי בעצם DWF זה פורמט ששומר את התמונה מהמסך, מה שהוא רואה. זאת אומרת, קו דק פה, hairline, יהפוך בהדפסה לקו עבה יותר. אתם רואים את ההבדל? אז זה מה שאתם רוצים לשמור כגרפיקה, אז פשוט לדאוג שאתם מדליקים את הדבר הזה לפני שאתם שומרים. למי שלא זוכר, זה נמצא ב-View, On-Screen Options, True Line Weight. ואז לשמור DWF, כל המטרות האחרות חוץ מרובוט. עכשיו בואו נלך לרובוט, אז בעצם אני שומר DWG אמרתי, File, Save As, DWG, ופה סופר קריטי, זה הממיר שקיבלתם. ואני פה רוצה להסביר על משהו, שהוא הרחבה קטנה. בזמן השמירה ל-DWG, בעיקר לנושא הזה של רקע. בגלל שאנחנו לא מוציאים פה DWF שהוא כמו פורמט תמונה, ואנחנו בעצם מוציאים קובץ DWG קודם, ואז מעבירים אותו ל-DWF, אז הוספנו פה פונקציה קטנה שאם אין לכם אותה בממירים שלכם, פשוט אני אראה איך להוסיף אותה. זה מאוד פשוט, זה קליק אחד, באותו ממיר שנקרא אחד לאחד לשמירת רקע, ה-PW בעצם מציין pen weight, זאת אומרת העובי של העתים. אז בעצם ב-attributes יש לנו pens פה, שתדעו את זה לכל שמירה, לכל אוטוקאד בכלל, זה לא קשור רק לרישוי זמין. אם אתם רוצים שהעובי עת לא יעבור, אז אתם צריכים לסמן את ה-V הזה. זאת אומרת, אם אתם רוצים לשלוח נגיד לקונסטרוקטור hairline לעבודה באוטוקאד, שלא יראה את העובי קו שיפריע לו, אז אתם בעצם מסמנים פה את הדבר הזה. ואז ה-do not export ArchiCAD pen weight נותן לו hairline. במקרה הזה שאנחנו רוצים לשמור את התוכנית לרקע עם עובי קו, אז אנחנו מבטלים את ה-V הזה, וזו ההגדרה החדשה שיש פה, לעומת הממיר שהיה לכם אולי עד עכשיו, שזה אותו דבר, אחד לאחד אותו ממיר, פשוט פה ה-V הזה כן מסומן. אוקיי, אז אנחנו נעבוד עם ה-PW הזה, ה-pen weight, ונקרא פה לזה, נקרא לזה רקע, ואני רושם פה DWG, כדי שאני אדע מה שאמרתי, טסט, סליחה, טסט 1. אוקיי? שומר. סייב. דבר ראשון שאני עושה, אני הולך ל-True View, שתף מסך שם, שזה הצפיין החינמי של האוטוקאד, שאפשר לעשות אותו עוד כמה פעולות חוץ מצפייה, ואני פותח את הקובץ הזה, בשביל לבדוק שמה שקיבלתי הוא תקין מבחינה גרפית. אוקיי, נראה בסדר גמור.
עדיין, אם יש לי פה משהו לתקן בגרפיקה, אני יכול לחזור ולשלוט בפילים או דברים מהסוג הזה, זה פחות כרגע הזמן גם מבחינת הזמן שנשארנו לטפל בדברים כאלה, אבל אם אני רוצה למשל שהצבע של המכוניות יהיה לבן, אז אני מוריד להם את הפיל וכך הלאה. אבל נראה בסדר גמור. עכשיו מפה כשיש לי רקע כזה, אני עובר בטרוביו עצמו לפקודת אקספורט. שימו לב שאני בעצם, כמו שרשום בהדרכה, לא שומר ישירות ל-DWFX. מסתבר ואני מדבר על תוכנית שמגיעה מאוטוקאד לאוטוקאד, עדיין הרובוט עושה עם זה בעיות גרפיות. אני עובר ישר ל-DWF למעלה, ושומר אותו כ-DWF. אוקיי, בתיקייה הנכונה, רק אני פה מחליף תיקייה, ושם אותו פה בלי לשנות שום דבר בגודל גיליון וכל מה שיש פה בהגדרות של אוטוקאד. לא מתעסק עם זה בכלל. מאחר וזה קובץ גרפי, זה לוקח כמה שניות. אני בינתיים יכול לחזור לארקיקד. אני מראה את המסך בארקיקד דקה. התהליך שם קורה ברקע, הטרוביו שומר את הרקע, מה-DWG ל-DWF. עכשיו אני עובר לפוליגונים. אותם אלה שסידרתי, גיליון הפוליגונים. אזכיר לכם, הוא פה ככה, כשאני מבטל את הטרייס אני רואה רק את זה. ופה אני הולך לפייל, Save As, והפעם אני שומר עם ממיר אחר, שנקרא ארקיקד לשמירת פוליגונים ורישוי זמין. פה כמובן אנחנו לא צריכים את ה-OVET, אפילו כהנחיה, אנחנו צריכים שזה יהיה hairline. ונקרא לזה פוליגונים. טסט אחד. אוקיי? סייב. זה נשמע מהר. בואו נחזור שנייה ל-Design Review, כי ה-Design Review בדרך כלל נפתח כשאוטומטית ששומרים איזשהו DWF. אני אראה לכם את מה שקיבלתי, ואני אגיד לכם גם למה לשים לב. אז זה ה-Design Review שנפתח אחרי ששמרתי DWF מ-TrueView. וכל מה שקורה פה בכלל לא מעניין. זאת אומרת, הגודל וזה, פשוט רק לראות שהדברים קיימים מבחינת גרפיקה. הקווים המרוסקים של הבניין, הקווים של הקווי מגרש, כל הדברים האלה עובדים פה. הרקעים הלבנים מתחת למידות, או הרקע לבן של הקיר, זה ממש לא רלוונטי, עוד מעט תראו גם למה, כי ברובוט זה הכל מגיע על רקע לבן, וזה מסתדר. זהו, זה תקין לגמרי, נראה. נשארה לי פעולה אחת אחרונה לפני הגשה, שזה לשנות את הפורמט של הקובץ הזה ל-DWFX, כי זה מה שהם רוצים. מסיבות שונות ומשונות, לא ניכנס לזה. הרבה מאוד בודקים עובדים עם DWF, ואפשר גם איתם לתקשר ולעבוד עם DWF. אבל אם אנחנו הולכים לפי הספר של רישוי זמין והרישוי המקוון, DWFX. אז איך אני עושה את הפעולה הזאת? אני אראה לכם את תיקיית Windows שבה שמרתי את הקבצים האלה האחרונים. שנייה, אני אשתף את המסך של ה-Windows עצמו. אוקיי. אז פה אנחנו רואים את הטסט אחד של הפוליגונים, טסט אחד של ה-DWG, שהמרתי אותו אחר כך ל-DWF. בדרך כלל מה שאני עושה כתהליך, אני לוקח פה את ה-DWF הזה, שהרגע בדקתי אותו, עושה לו copy, וישר בתוך התיקייה עושה לו paste, אז אני מקבל אותו אוטומטית עם שם של copy, ואני עושה לו rename. ויש דבר כזה בווינדוס וגם במק, שאפשר פשוט לשנות את הסיומת של הקובץ על ידי הכנסה של אות. אז אני רוצה פה DWFX, סליחה, אני בעברית, X, ככה. אפשר לבטל את הקופי, לא לבטל את הקופי, זה לא משנה. ואז הוא מזהיר אותי אם אני רוצה באמת את השינוי הזה, אני אומר לו yes.
וזהו. עכשיו אני עובר למסך של מערכת הרישוי זמין. אוקיי, ופה אתם מכירים. אז כמו שאמרתי קודם, הכנסתי פה איזשהו פרויקט סתם, שנקרא תרגיל סדנת חישוב רובוטי, 20.9.23, רשות רישוי חיפה, קנה מידה 1 ל-100, שטח המגרש 500. אני בוחר באפשרות הראשונה של קובץ מפרט הבקשה, DWFX, קובץ חישוב שטחים, DWG. אני הולך ל-DWFX, זה אותו אחד האחרון שיצרתי, זה בעצם היחידי שאני אראה פה. אם יש תקלה בטעינה זה בדרך כלל דורש רענון, אפשר גם לרענן את הדף. כן, הייתה תקלה בשמירה בכלל של כל הזה, נלך לפה שוב, זה קורה אצלם. יש פה מישהו שכותב באנגלית, אני לא רואה מה כתוב. עכשיו הקובץ עולה תקין, רענון, בדרך כלל עוזר. כן, הפעם זה עובד, ועוד פעם DWG צד שמאל, לשים לב, לא לקחת בטעות את ה-DWG ששומש לרקע, אלא את הפוליגונים. וזה עולה מהר כי זה קובץ נורא קל, זה 18K. וזהו, ואני עושה שליחה לחישוב, ועד שזה מסיים את העבודה שלו, אני אעצור ואני אענה לשאלות. אז אנחנו מדברים על העליון, מה שהגשתי עכשיו. בואו נפתח את זה רגע, הוא מדווח לי הצלחה. עכשיו, זה לא אומר תמיד שזה פיקס, כי הרובוט ידווח לכם הצלחה גם אם הרקע והפוליגונים לא השתלבו בדיוק אחד על השני, או כל מיני תופעות כאלה. מה שחשוב מבחינתו בהצלחה זה שהוא הצליח למדוד את השטחים. אז בואו נוריד שנייה את הקבצים שקיבלתי. בסדר? ונראה מה המצב. זה הקובץ הראשון שהגיע. אתם מכירים את זה, רואים פה את הדברים. בעצם כל זה אתם אמורים לשתול ביחד עם הדף הראשון, נכון לעכשיו, בגרמושקה שלכם. השטחים נראים פה נכונים גם, כי אני יודע שהשטח של הבית הוא... זאת אומרת, אין פה איזה בעיה בקנה מידה. כי אם תעשו שם איזה שרטוט שהוא קטן פי 10 למשל, אז תקבלו פה 15 מטר מרובע ולא 159. בסדר? אז לשים לב למה שהראיתי בכל הסדנה, ונפתח את הקובץ השני. וזה הקובץ שמשלב רקע עם הפוליגונים. אז מתקרב רגע, שנראה טוב טוב מה קרה פה. אתם רואים שהפוליגון, העברות בדיוק על הקו של הקיר, וזה בזכות אותו דיוק של הפינה השמאלית תחתונה של הנקודת מקור, הוויג'ן הזה שהגדרתי. ופה הכל פיקס, גם פה. למי שיצא לו פעם לשחק עם זה, יש להם פה גם בצד אפשרויות לראות את הדבר הזה בכל מיני צורות. אפשר להגדיר פה, אני זוכר נכון, זה נקרא ב-layers, בלשונית הזאת בצד ימין, בעצם לכבות ולהדליק שכבות של דברים בתהליך הבדיקה שלהם. אני חושב שזה היה פרויקט כאילו, למשל, אפשר לכבות ואז לא רואים את הרקע, או האריה ואז לא רואים את הפוליגונים. אוקיי, אז ככה הם קצת בודקים אצלם איך הם רואים את הדברים אחד על השני, אבל התוצאה היא תוצאה של קובץ תקין.
עוד שנייה אני אראה לכם רק לסיום כמה בעיות שיכולות להיות גם כשגיאות, כי פה כל עבר חלק זה קובץ מסודר, אבל יהיו לכם לפעמים גם בעיות שקשורות למשתמש, לצורה המסודרת שהוא עבד או לא עבד בה. אבל זה, אתם רואים, מפלסים 00335 וכל מה שקשור למילוי דף ראשון. גם השטחים, חדר מדרגות שירד בשירות, מרפסת, חניה ואחסנה. אז פה הכל בסדר. מתי יש לנו בעיות? אני אראה לכם דוגמאות של טעויות, והראיתי לכם מראש כבר איך לטפל בהם. אני חושב שבאותה תיקייה שירד לי הדוח הזה, יש לי גם בעיות. אתם תחפשו קובץ שמתחיל עם error, נראה לכם פה את זה. אוקיי, הנה זה למשל קלאסי. שכבה ריקה, ארזת אריה, קוד אחד. אוקיי, הוא אמור לסמן לכם קודים איפה הבעיות האלה, לא תמיד זה עושה את זה, אין לי מושג למה, לפעמים זה כן, לפעמים לא. התוויות האלה זה תוויות שלי, כמו שראיתם הן לא מפריעות גם לחישוב, אבל בלוק קומה לא נמצא, לא קיים בלוק נתונים, זה קורה כשיש לנו איזשהו פוליגון שבמקרה לא שמנו בו בלוק, קורה. לא נמצאו מסגרות, פספסנו סימון מסגרת וכך הלאה. נראה עוד איזה משהו שאני זוכר שיש להם גם אחד אצלי שיש לו את הסימון טעויות עם חיצים וקודים. כבר לא נשאר לי. אוקיי. למשל, הטעות הזאת, גודל מסגרת הפקה לפי קנה מידה הדפסה גדול מהמותר, זה קורה כשיש טעות בגודל גיליון והכל בקנה מידה לא נכון, אז הכל מגיע גדול, חורג ממה שמותר, שזה 14,000 מילימטר, זאת אומרת 1,400 סנטימטר, כן, זה ארוך מאוד. זה במקרים של הגשות גדולות, כן, של פרויקטים ענקיים, צריך לפצל, אל תשכחו, בגלל ההגדרות שלהם. זהו, אז יש להם באתר של רישוי זמין גם רשימת קודים של טעויות ומה המספר הטעות הזאת אומר, ואפשר להבין בסך הכל מה צריך לסדר. אני רק אגיד לכם שבהגשת ניסיון שעשיתי אתמול לפני התרגיל היום, ההצמדה המלאה של המקומות האלה, אם סרטטתי אותם ידנית ועליתי קו על קו, ישר הרובוט מזהץ וזורק אותי על חפיפת פוליגונים. אז בגלל זה מראש אמרתי לכם, תעשו טיפה את ההרחקה הזאת, זה לא פוגע בכלום. זה פחות מעובי הקו. ואז זה עובר חלק. אז מה שאני מבקש ככה לסיום, כמובן יש פה אנשים שהם בכל מיני רמות שימוש, תעשו את ההגשה. המייל הזה ששלחנו לכם יישאר פתוח כפנייה של תמיכה למצבים שלא הצלחתם, או מה שלא הצלחתם, נענה לכם שם על איך לתקן. מה שאני רק מבקש, שאם שולחים לשם בעיה, לא רק לכתוב לנו טקסט, כאילו לא הסתדרתי או משהו כזה, אלא פשוט צילום מסך כזה של ה-Design Review עם הדוח שגיאות, וישר לצרף את הקובץ שלכם. קובץ חי, PLN, של זה, של התרגיל, לא של פרויקט אמיתי. נדבר כרגע על התרגיל, כי שם אני יודע בדיוק מה קורה, ואני יכול לבדוק אותו ולהגיד לכם איפה הטעויות, ותנסו להגיש מחדש עד שזה עובד לכם. לא לוותר. הכנה לטמפלט ירושלמי. מה יש פה? דברים מאוד דומים, בסך הכל בעיקרון עבודה שלהם. קראנו את כל המסמך של עיריית ירושלים, בסך הכל העבודה היא מאוד דומה. גם שם אפשר לעבוד עם זונים, אפשר לעבוד עם פולילנים ידניים. אנחנו מתרכזים בעיקר בנושא של התוכנה. ומה שמצאנו שם זה ככה. יש לנו 3 בלוקים, שהימרנו אותם כבר לארקיקד.
נמצאים אצלי ב-Embedded Library עדיין, כי עוד לא הפכנו את זה למשהו מסודר מאוד. היו בהם טעויות בשמות. Area Plan Floor Table הגיע עם איזושהי סיומת, הרובוט לא יקבל אותו. אותו דבר עם האחרים. אז בקיצור, ניקינו את הסיומות, זה עכשיו מופיע כמו בדרישות שלהם. יש את הבלוקים האלה פה, יש להם עיוות מסוים בצורה. נגיד, הבלוק הזה של הסימון שטח, יש לו את כל התכונות פה, אפשר להכניס את המספר וכל מה שצריך, מה שהם דורשים, זה בסדר, אין בעיה איתו. הבלוק של מה שנקרא פה Area Plan Floor Table של הקומה, יש פה שורה, גובה וקומה, מעוות, והוא נעול, הגיע נעול לשינוי רוחב. זאת אומרת, אי אפשר לעשות לו פרופורציות נורמליות. אז זה עניין של קוד שאנחנו צריכים לרשום, להכין אותו לזה, אותו דבר עם הבלוק הזה. לא הייתם רוצים להגיש את זה ככה, זה לא נראה טוב. גובה מפלס מפני הים וקנה המידה וכל זה. אז שני הבלוקים האלה עדיין דורשים עבודה. בסדר? למרות זאת, שחררתי לכם את הקובץ הזה, הוא נמצא אצלכם, אבל הוא לא מוכן לעבודה. הזונים נמצאים, כמו בסדנה שהראינו קודם, פה, יש להם מסוגריים עם אחד, כנראה שבטמפלט כבר נרשום גם ממש את המילה ירושלים, כי זה נמצא בתיקייה בתוך רישוי זמין, רובוט שטחים ירושלים, קודים דומים, אבל עוד כמה דברים שהם שונים, אז עדיף להפריד. ויש פה כבר מוכן קו בניין לבניין, קו בניין לבניין ירושלים של כל הבניין, ומה שהם רוצים שם זה גם קו בניין לכל קומה. וזה כבר מוכן עם השכבות, זאת אומרת בפייבוריט מגיעה כבר שכבה למשל floor building line, לעומת building line. זה גם כן מוכן כפייבוריט. יש פה את area main frame, שזה המסגרת של כל הקומות, ובתור דבר אחרון יש להם שם מסגרת גם של המסגרת הדפסה. זה שונה מהסדנה שעשינו עכשיו, מה שנקרא אצלנו מסגרת הפקה. אז פה יש בעצם עוד משהו. גם הקווי בניין זה שונה מהרישוי זמין הכללי. אתה יודע, אז כל הדברים האלה מוכנים פה. עקרונית, הייתי יכול לעשות הגשה עכשיו כבר מפה לירושלים. פשוט הגרפיקה שלה, בגלל הבלוקים האלה לא תראה טוב. וזהו, זה די מוכן. אז מה שאני מציע, זה בגלל שאנחנו מתקרבים כבר לארקיקד 27, ואתם תעבדו בה כנראה, והיא תצא לא רחוק מעכשיו, משהו בסביבות עוד חודש, חודש וחצי, תלוי. אחרי החגים, בכל מקרה, בכיוון נובמבר, אנחנו נכין כבר את הטמפלט לשם. לפני זה, אנחנו נשחרר לכם גרסת 26, שיש בה כבר בלוקים תקינים, ותצטרכו לבדוק אותה. אבל זה לא יהיה רשמי. המשך שבוע נעים, בחתימה טובה ולהתראות. ביי.